האם יש משהו שמפחיד אותך מהתקדמות הקשר בדרך לחתונה? אז קודם כל בטח שמפחיד אותך או מפחיד אותך. יש ים של דברים שמפחידים אותנו. אבל אתם יודעים מה התשובה לדבר הזה? התשובה היא שבמקום לזרוק את הסיבה לפחד על הצד השני, אם אני לוקח אחריות ואני מטפל בפחד הזה בעצמי, מה שיש לי בפנים, אני פותר את הפחד הזה ותכף נסביר. אולי מהדוגמה הכי קטנה שלא חשבתם שאני אגיד אותה, אבל אני בכל זאת אגיד אותה, ידם שמתקדם בקשר ומפחד כל הזמן שהקשר ייפול לו. כלומר, בסתר ליבו הוא מאמין, זה מה שזה מעיד, שבסתר ליבו הוא מאמין שהוא לא במקום, שהוא לא במקום ראוי, לא במקום טוב. כלומר, אם היא תדע מי אני באמת, היא לא תתחתן איתי. הבנו אותך. ולכן, זה לא שאתה משיך להיות במתח. אלא ברגע שאתה, רגע, שאתה משיך להיות במתח, והחיים שלך תלויים בהחלטה שלה. לא, אלא אתה צריך לקחת אחריות, ולהשלים את מה שאתה מפחד ממנו. אם אתה אומר לעצמך, אני לא מרוויח מספיק, אין לי עבודה מסודרת, אם תדע שמה שאני עובד עכשיו זה עבודה זמנית, עוד לא הסתדרתי בחיים, על זה יתחתוך, תדאג להשלים את החסר. תדאג להיות במקום הרבה יותר טוב מהמקום שאתה עכשיו, כמה שאתה יכול, תעשה מה שאתה יכול. וזה אומר שהתשובה לפחד שלך נמצאת לא בזה שהגורל של החיים שלך נמצא בידיים שלה, יש צד כזה, אבל בעיקר זה מה שאתה תעשה, שאתה תהיה במקום הנכון, הפחד שלך ילך וירד. עכשיו, זו הדוגמה היותר פשוטה, כי הדוגמה היותר מצויה זה ש, אני יודע מה, הבחורה שואלת את עצמה, מה אני אעשה אם הוא ישתנה לי אחרי החתונה? אז התשובה לשאלה, מה תעשי אחרי שהוא, אם הוא ישתנה אחרי החתונה, אם את מאמינה שזה תלוי בך יותר מאשר תלוי בו, את לא תפחדי. ואיך יקרה הדבר הזה? הרי זה הוא ישתנה אחרי החתונה. אלא שאם כבר עכשיו את תקני לך את הכלים של מה לעשות אם הוא ישתנה אחרי החתונה, א' לא ישתנה, וב' גם הוא ישתנה, יהיה לך את הכלים לטפל בזה. כלומר, נגיד שהוא ירים את הכל אחרי החתונה, זה מה שאתה מפחדת. אבל אם את תדעי איך לענות לו בצורה שתרגיע אותו, שתעשה שלום בית, איך לא תעלו על כל המוקשים ותתפוצצו עליהם, יש לך את החוכמת חיים הזאת, קנית את הכלים האלו, את לא תפחדים מזה שהוא ישתנה לך אחרי החתונה, הרי גם ככה את נפגשת אותו חודשיים, שלושה, לפני שאת מחליטה להתחתן איתו, את לא תמשיכי לחתונה עם מישהו שהוא לא ראוי, אז הוא כן ראוי, רק יש חיכוכים רגילים בין בני זוג, אם יהיו לך את הכלים, איך לעשות שלום בית כמו שצריך, את תפסיק לפחד כי המושכות בידיים שלך, זה ממש יש לך את השליטה על זה, וזה החיות שלך, זה תלוי בך, ופה הפחד ילך וירד. שלכולם בהצלחה, אני רץ להביא את הכיפה, עפה לי ברוח, כל טוב, בהצלחה לכולם.